מיד מחדשות חבל מודיעין. מקום הראשון, שחר יהושע. מיהו הכוכב החדש של החבל ובזכות מי הוא זכה? רוצה לקחת לעצמי את הקרדיט, כל הקרדיט מגיע לו. למי שלא יודע, אחרי יום האישה ויום כדור הארץ מגיע יום הרפואה הסינית. מה שאנחנו עושים פה היום בעצם זה לתת רפואה סינית. וגם, הסבים והסבתות שהגשימו חלום להופיע מול הנכדים. מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ מקרוב? שלום לכם, ישראל אמנם בחרה את הנציג שלה על האירוויזיון, אבל יכול להיות שאם היו מחכים לתוצאות תחרות כוכב החבל, היה נשלח מישהו אחר לחלוטין. שימו לב. כוכבים מסתבר יש לא רק בשמיים או בכוכב הבא, גם בחבל מודיעין יש כישרונות שהיו יכולים לתת לחוביסטה פייט רציני על הזכות לייצג אותנו באירוויזיון. לפעמים הוא מלטף אותה לרגע בטעותו שאולי מכוון, היא מסתכלת על פניו והוא יפה לה, אז אני בורח ונוסע אליי וכל חלום הוא פה נזכר. ככה ערב? דניאל מלכה. כן. למה? כי היא תותחית. המנצחת פה. אם אני לא מנצחת, שהעיקר שהתנצח. מה את אומרת? שהיא תנצח. אז לפני הרמת המסך, רמת הפרגון ההדדי הייתה בשמיים, אבל על הבמה ניטש קרב קשה על המקום הראשון, שלא עשה לשופטים עבודה קלה בכלל. זו החלטה קשה, כי הרמה היה מאוד גבוה, באמת, היה כמה ילומים פה. פה בעיה גם לגבי המקום הראשון, היו פה לפחות לא אגיד את השמות זמר וזמרת שלדעתי הם כמעט באותה רמה. אבל בכל תחרות יש בסוף רק מנצח אחד. ובמקום הראשון זכה שחר יהושע. וכנראה שגם הכוכב הזה, כמו לא מעט כוכבים גדולים אחרים, לא היה יכול לעשות את זה בלי אמא. האמת, אני אגיד לך, בהתחלה בכלל לא רציתי, ואמא שלי לחצה אותי, כי לא כל כך האמנתי בעצמי, כי כבר הייתי בתחרות. אני לא רוצה לקחת לעצמי את הקרדיט, כל הקרדיט מגיע לו, אבל צריך שיאמינו בך על מנת שתצליח, ואנחנו האמנו בו. פעם להגיד רפואה סינית היה כמו לדבר בסינית, אבל היום מדובר בשיטה רפואית מקובלת והאהודה, שאפילו זכתה ביום שלם שמוקדש רק לה. מה שאנחנו עושים פה היום בעצם זה לתת רפואה סינית. זה להראות לאנשים מה הרפואה הסינית יכולה לתת, איך היא יכולה לעזור, לאיזה מחלות, לאיזה בעיות. יום הרפואה הסינית בחבל מודיעין נועד להגביר את המודעות לשיטות טיפול אלטרנטיביות, שמצליחות לעתים לרפא איפה שהרפואה המערבית נכשלת. מה שיפה זה שאצל תינוקות וילדים אפשר להימנע מתרופות מיותרות. תופעות כמו דלקות אוזניים חוזרות, או בכלל מחלות חוזרות במערכת חיסונית חלשה. אלו דברים שאפשר בקלות לטפל דרך הרפואה הסינית. וככה להימנע למשל ממעגלים חוזרים ומשנים של אנטיביוטיקה. הרפואה הסינית כוללת אין ספור טכניקות וטיפולים, החולשים על תחומים רבים, כמו תזונה, רפואת נשים וילדים, ואפילו קוסמטיקה. למשל, זה צמח הליקוריץ, הוא מחזק את הגוף, מרגיע את מערכת העצבים, הוא טוב לבעיות שינה, לפלפיטציות שיש. אני מתמחה בדיקור קוסמטי, דיקור אנטי-אייג'ינג. השיטה הזו מפחיתה קמטוטים, מעלימה קמטים, מעלימה קופרוז, היא מביאה המון אנרגיה ודם לפנים.
אז אם הכתבה הזאת עשתה לכם חשק לעשות איזה ביקור או מתיחת פנים, רשימת המטפלים המלאה נמצאת באתר עמותת תיירות חבל מודיעין. בדרך כלל הנכדים הם אלה שמופיעים בפני סבא וסבתא, אבל בפורים האחרון התהפכו היוצרות, ולתפקיד השחקנים נכנסו הסבים והסבתות. מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ מקרוב? מועדון ותיקי גבעת כוח ערך במשך חודשים ארוכים חזרות להצגה מגילת אסתר, והכל כדי לשמח את הנכדים ולהוכיח להם שגם סבא וסבתא עדיין ילדים, ושהגיל הוא לא יותר ממספר. טוב, להזכיר להם שאנחנו לא רק מבוגרים, אלא גם אנחנו יכולים להופיע. שיבינו שגם סבתא יכולה לעשות תפקיד. אף פעם לא ראיתי את סבתא שלי מופיעה, במיוחד כאילו שהיא לא צעירה. הערך המוסף של פרויקט כזה זה להעביר לצעירים מסר שכשאתה מזדקן, החיים רק מתחילים. אמנם נכון האריזה קצת מתקמטת, אבל בפנים הם צעירים ויש להם שאיפות וחלומות ורצונות וצורך לשמוח ולשחק ולהתחבר אחד לשני וליהנות. הכי חשוב זה ליהנות, כל הדרך. עד כאן להפעם, נזכיר לכם שוב שרשימת המטפלים הסיניים המלאה נמצאת באתר עמותת תיירות חבל מודיעין. אתם מוזמנים כמובן להיות חברים שלנו בפייסבוק, חדשות חבל מודיעין. נתראה כאן שוב בחודש הבא. להתראות.